נחל אחיש, מעט צפונית לגשר עד אלון, שבת בצהריים. אפשר לראות את הסימנים של הסחף על גדות הנחל, שמראים מה היה הגובה המרבי של המים במערכת החורפית האחרונה כנראה, משהו כמו להערכתי 1.5 מטר מעל הגובה הנוכחי. אם אנחנו נמצאים פה בנקז, פתח הנקז של עד הלום, זאת אומרת שגובה המים כיסה כמעט, לא כמעט, כיסה את כל הנקז כנראה. השיא היה כנראה ב-5 אחר הצהריים, ערב, הספיקה המקסימלית של המערכת החורפית הנוכחית.